האם יש שאלות? אם אין, אז אנחנו ממשיכים. ההרצאה הבאה היא של הרב פרופסור רון קליימן, שמכהן מאז 2008 כיושב ראש הישראלי של האיגוד הבינלאומי למשפט עברי, ומרצה למשפטים בקריה האקדמית אונו בתחומי משפט עברי, נזיקין ולשון הרע. פרופסור קליימן חוקר בתחום המשפט העברי ומפרסם בבמות אקדמיות ותורניות כגון תחומים. בשני העשורים האחרונים הוא עוסק בשאלה עד כמה פוסקי ההלכה ודיינים בעבר ובהווה מתחשבים בפסיקותיהם בחוקי המדינה ובפסיקת בתי המשפט. בעשור האחרון עסק גם בחקר המנהג של מכירת עליות וכיבודים בבית הכנסת. הוא פרסם 5 מאמרים בנושא זה העוסקים בהיבטים ההלכתיים, משפטיים וחברתיים של המנהג. בשנת 2013 יצא לאור ספרו בהוצאת אוניברסיטת בר אילן, דרכי קניין ומסחר ומנהגי מסחר, משפט, ריאליה והיסטוריה. הספר דן בתוקפם של מנהגי מסחר ושל פרקטיקות בתחום הקניין והחיוב, למן המשנה והתלמוד ועד לימינו, כרטיס אשראי, רישום בטאבו ומסחר אלקטרוני. בהרצאתו היום ידון הרב פרופסור קליימן באחת השאלות החשובות ביותר בדיני ממונות. האם יש בכוחו של מנהג ממון שנוצר על ידי הציבור לבטל הלכה? או שתוקפו של המנהג הממוני מותנה בכך שהוא קיבל גיבוי על ידי חכמי הלכה או על ידי תקנה של בני העיר, ואם לא, אין לו תוקף לבטל הלכה. המחקר שעליו מתבססת ההרצאה כולל 66 מקורות הלכתיים, בעיקר מספרות השו"ת, שנכתבו על ידי 18 חכמי הלכה שחיו בסלוניקי ובקושטא, איסטנבול, במאות ה-16 וה-17. הרב פרופסור קליימן, בבקשה.